ריחמת על עצמך? כן. לפעמים כן. ברגעים הקשים מאוד כן. אני זוכר שמשפט שאח שלי אמר לי שהוא... אומר, אני לא רוצה שרחמו עלינו. אבל תשמע, אנחנו מסכנים. זה מותר גם לרחם על עצמך לפעמים. חיים זה לא פיקניק. לפעמים יש דברים שמבאסים את התחת, אין מה לעשות. אבא נפטר כשהייתי בן 19 וחצי, מדום לב. אחרי 5 שנים אמא חלתה בסרטן אלים מאוד, אחרי 2 שנים נפטרה. זהו, ללא הורים, יתום מה שנקרא. זה כל רגע ביום מלווה אותך. טוב, רע, סתם רגע שולי ואפור, הם שם. והזיכרון שלי מאבא שלי הוא זיכרון של בן אדם חזק, יפה, חכם, מצחיק. זיכרון של אמא שלי זה חסרת כוח ועייפה. אני זוכר כאילו, נראה לי בעצם פעם אחרונה שראיתי אותה. היא לא הייתה מסוגלת לפתוח את העיניים, היא לא הייתה מסוגלת להרים את הראש. ואח שלי אומר לה, אמא, יואבי פה. אז היא אומרת לי, איזה חתיך אתה היום. ופתאום כאילו, הכה בי החילוף תפקידים הזה. והתחלתי לבכות ולכעוס עליה. ואמרתי לה שזה לא פייר, שזה לא פייר שאתם משאירים אותי לבד. הבכי אחרי כמה זמן התחלף בשיחה מאוד מאוד אישית, ובסוף גם בצחוק. זה לא שכאילו המוות מצחיק, אבל אם אני לא אתייחס לזה להומור, אז אני באמת כאילו אכנס בזום אין לתוך הטרגדיה שבזה, וזה כאילו... כן. נשאר כעס ועזם ועצבות תמיד במקום כלשהו. אבל יש את הכוח שלך להמשיך לחיות, ויש את האינרציה שכאילו מחייבת אותך לרדוף אחרי תחליף לדבר הזה שהיה לך. למצוא אהבה שתחליף את זה. אני צריך בית, כאילו, אני לא צריך תחליף אמא או תחליף אבא או תחליף... כי אמא ואבא יש רק אחד ואחת. וזה לא שהאישיות שלי כזאת מורכבת, כי אני יתום. אני בן אדם כמו כל האנשים שרוצה אהבה, ואצלו זה טיפה יותר רגיש. כאילו קשה לך יותר לשאת פרידה בגלל ההורים? כן, חד משמעית. אני מקנה ביג טיים בכל מי שיש להורים. הורים זה הדבר הכי כאילו... כאילו זה היצור היחידי שאוהב אותך, לא משנה כמה חרה אתה וכמה מניאק אתה. זה בדיוק הקטעים האלה, גם הפרקטיים. פתאום חבר מקבל את האוטו של ההורים לסוף שבוע, או קונים לו איזה כרטיס טיסה, או זורק אצלם את הכביסה, כי המכונת כביסה התקלקלה. זה דברים שהם נורא חומריים, אבל... היום יום. זה קשה לך להגיד את זה עכשיו? זאת אומרת, אתה כזה גבר וכזה קשוח. לא. לא קשה? אני נראה קשוח, אבל אני מתגעגע אליה. אני מתגעגע פיזית לחיבוק שלה, למילה הטובה שלה, לפידבק. הם חסרים בהצלחות ובאכזבות. אתה מרגיש שאף אחד לא גאה בך. זה נשמע מאוד קשה, אבל אתה מתמודד. יש לי ברירה. כן, יש אנשים שמתרסקים. התרסקתי גם, וקמתי. עכשיו אני עומד, אבל אני לא יכול לא להתרסק מדבר כזה. אתה יודע, החוכמה זה לקום פשוט.